פרשת השבוע, פרשת יתרו, שנת תשע"ח, פרשה של קבלת התורה, מעמד הר סיני. והיינו רוצים לפתוח בסייעתא דשמיא במאמר חז"ל שנמצא בילקוט שמעוני בתהילים מזמור ח' על הפסוק מה אדיר שמך בכל הארץ. אמר רבי, בשלושה מקומות אנו מוצאים המלאכים מתדיינים עם הקדוש ברוך הוא. בשלושה מקומות מצאנו שהמלאכים מנהלים דיונים עם הקדוש ברוך הוא. הפעם הראשונה, כשבא לברוא את האדם. המלאכים נבראו ביום שני, האדם נברא ביום שישי. שבאו לברוא את האדם, נמלח בהם. כתוב בתורה, נעשה אדם, נעשה אדם, לא כתוב ועשה אדם, נעשה אדם. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בואו נעשה אדם. רש"י כותב שם בפרשת בראשית, מכאן למדנו שיהיה הגדול נמלח בקטן. אדם, גם אם אתה גדול, תמלך בקטן, שרק הקדוש ברוך הוא נמלח עם מלאכי השרת. התחילו המלאכים, אומרים לו, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. אומרים לו המלאכים, בשביל מה לברוא אדם? תראה מה עשה דור אנוש, חטא, התחיל לקרוא לעץ ואבן בשם אלוהים, והקדוש ברוך הוא הציף שליש עולם במים, כמו שרש"י מביא. אז בשביל מה לברוא אדם? הוא בן אדם כתפקדנו. כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, הבן שלו כבר היה רוצח, הוא בן אדם כתפקדנו. אז בשביל מה לברוא בני אדם? אומרים המלאכים. בגמרא בסנהדרין, זה עכשיו מה שאני אומר, לא כתוב במדרש, זה מופיע בגמרא בסנהדרין דף ל"ח, אומרים שם חז"ל נוסח קצת שונה. אמר רבי יהודה, אמר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, ברא כת אחת של מלאכי השרת ואמר להם, רצונכם נעשה אדם בצלמנו? אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה מעשיו? אמר להם, כך וכך מעשיו. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. כתוב בגמרא, הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם. הקדוש ברוך הוא שם את האצבע הקטנה שלו, כמובן שלקדוש ברוך הוא אין אצבעות, אבל כדי לסבר את האוזן שלנו, הושיט את אצבעו ושרף אותם. וכן כת שנייה, אותו דבר הוא עשה לכת שנייה. כת שלישית, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לפניך מה הועילו? הראשונים שאמרו לך, מה אנוש כתזכרנו, מה עזר, שרפת אותם. כל העולם שלך הוא, כל מה שאתה רוצה לעשות בעולמך עשה. העולם הוא שלך, אתה רוצה לברוא אדם, תברא. כיוון שהגיע לאנשי דור המבול ואנשי דור הפלגה, שהגיע הדור שכל כך חטאו, שמעשה מקולקלים, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, לא יפה אמרו ראשונים לפניך? לא יפה אמרו ראשונים? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו? הנה אמרו לך, תראה מה קרה, דור המבול, דור הפלגה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא, ועד שיבה אני אסבול. אמר הקדוש ברוך הוא, צריך להמתין, ועד זקנה אני הוא. מה התשובה של ועד זקנה אני הוא? המהרש"א שם אומר שאמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, כל הטענה שלכם שבני אדם חוטאים, דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה, הכל רלוונטי עד מתן תורה. למה? כל זמן שאין תורה קשה מאוד להתגבר על היצר. כי הסתכל באורייתא וברא עלמא, הקדוש ברוך הוא שברא את התורה, את העולם באמצעות התורה, כותב הגמרא במסכת קידושין, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו שברא את היצר הרע, אומר רבותיי, אין שום כוח בעולם שיכול לגבור חוץ מהתורה הקדושה. שמעתי פעם, אני כבר לא זוכר בשמי, אחד האדמו"רים אמר דבר יפה, הוא אומר שהשובבים, השובבים, יש לנו שמות, וארא בו בשלח יתרו משפטים. כל הפרשיות הראשונות לא מוזכר שום דבר שקשור לתורה, אין שום קשר לתורה. שמות נמצאים בגלות, וארא זה מכות מצרים, אחרי זה בו יוצאים ממצרים, אחרי זה בשלח קריעת ים סוף, לא מוזכר שום דבר תורה.
בפרשת יתרו ומשפטים הכל סובב סביב תורה, וזה הסיום של השובבים. מה זה בא לומר? הוא בא לומר, תדע לך, אם אתה רוצה לדעת איך אפשר להתגבר על כל היצרים של השובבים, יש רק דבר אחד, תורה, זה הדבר היחידי, תורה, אותו פעם תורה, אותו תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצרה, בראתי לו תורה תבלין, אין שום דבר אחר, תורה זה הכוח. טוב, עד כאן דברי רבותינו, והקדוש ברוך הוא אמר, ואז זקנה אני הוא, ועד שיבה אני אסבול. מה זה התשובה הזאת? אומר המהרש"א, אמר הקדוש ברוך הוא, המתינו עד קבלת התורה. איפה זה כתוב כאן? ואז זקנה אני הוא, איפה זה כתוב? אומר המהרש"א, כתוב ברש"י בפרשת השבוע, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא נתגלה לעם ישראל בשני צורות. כשהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים וקרא להם את הים, הוא היה נראה כאיש מלחמה. כשהוא עמד במעמד הר סיני, הוא היה נראה כזקן מלא רחמים, שמא תאמר שתי רשויות. אמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי, זה אותו אחד, אין כאן שתי רשויות, חס וחלילה שלא תחשבו ששתי רשויות יש כאן. אומר הקדוש ברוך הוא, כל הטענה שלכם רלוונטית עד מתי? עד שתינתן תורה לעם ישראל, זה עד זקנה אני הוא, המתינו עד שאני אראה כזקן, ואז יקבלו את התורה, יהיה להם כוח להתגבר על היצר הרע. זה דברי המהרש"א, שם בגמרא במסכת סנהדרין. ישנו רעיון נפלא שכבר הבאנו אותו פעם, רק עכשיו אנחנו נמצאים בתוך הפרשי, אז כדאי לעמוד, להזכיר אותו גם כן. ישנו ספר נפלא על התורה, נקרא בשם ספר זרע ברך. הספר זרע ברך הוא ספר של רבי ברוך ברכיה שפירא, תלמידו המובהק של המגלה המוקס, והוא בפרשת ויירו מדבר שבאו שלושה מלאכים לבקר בביתו של אברהם אבינו. אז הגמרא אומרת שאחד קוראים לו רפאל, ואחד קוראים לו גבריאל, ואחד קוראים מיכאל, כך אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא. במדרש כתוב, רש"י כותב, ששלושת המלאכים האלה באו, היו נראים כערבים, כך כותב רש"י. במדרש כתוב משהו אחר, כתוב שבאו שלושה מלאכים, אחד היה נראה כמו רב חובל, אחד היה נראה כמו קונדיטור, ואחד היה נראה כמו ערבי. שואל הספר זרע ברך, למה הם לא יכולים לבוא בתלבושת אחידה? זה נראה כמו ערבי וזה כמו קונדיטור, רש"י אומר כולם כמו ערבים. מה מונח כאן? אומר הספר זרע ברך, אני אומר את הדברים בקצרה, דע לך שבשעה שיש בעולם, יש שלושה מלאכים שממונים על העולם. החלקים הם לא סימטריים, אבל יש שלושה מלאכים שממונים על העולם. מי הם המלאכים? המלאכים הם, אחד ממונה על הים, אחד ממונה על מקום יישוב בני אדם, ואחד על המדבר. אלה שלושת המלאכים שמתפעלים את העולם. תוספות מביא פסוק בספר דניאל, כתוב וגבייתו כתרשיש, תרשיש זה תרי שיש, שתי שישיות, דהיינו כל מלאך מחזיק שליש עולם. ואומר תוספות במסכת פסחים, כל אחד מהם מחזיק שליש, אז אחד מחזיק שליש של הים, אחד מחזיק שליש של המקום יישוב בני אדם, ואחד מחזיק את המדבר, ככה מחולקים. החלוקה הזאת של שליש, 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 אומר תוספות, אלה המלאכים שממונים על העולם. אומר הספר זרע ברך, המלאכים האלה הם אלה שכתרגו לקדוש ברוך הוא, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. אלה המקטרגים. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? תדעו לכם, צריך להמתין ועד זקנה אני הוא. מי זה עד זקנה אני הוא? המתינו עד שיבוא הזקן הראשון בבריאה. מי זה הזקן הראשון? אברהם אבינו, שנאמר ואברהם זקן בא בימים. אז תמתינו לזקן. אומר הספר זרע ברך, זה מה שכתוב כאן. שבאו שלושה מלאכים, אחד היה לבוש בצורה של רב חובל, כי הוא הממונה על הים, זה הרב חובל. אחד הגיע בצורה של ערבי, כי הוא הממונה על המדבר. ואחד בא בצורה של קונדיטור, כי הוא הממונה על מקום יישוב בני אדם. אז לכן באו השלושה האלה, ואלה השלושה שהקדוש ברוך הוא אמר, ועד זקנה אני הוא, ממתינים שיוולד אברהם אבינו. למה? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בזכותו של אברהם אבינו, שנאמר, אלה תודות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם, אלא באברהם. אלה הדברים שכבר הזכרנו בעבר. נחזור לדברי המדרש, לממרה של רבי. אמר רבי בשלושה מקומות, המלאכים היה להם כביכול דין ודברים עם הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם, אמרו לו, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה זה האדם הזה? אין לכם מושג בחוכמה שלו.
אמרו לו, מה החוכמה הגדולה? אמר, בואו אני אקח אתכם. הביא לפניהם את כל הבהמות החיות והעופות, אמר, בבקשה תיתנו שמות. הם לא ידעו לתת שמות. קרא לאדם הראשון, אמר, בבקשה תיתן שמות, ונתן שמות, לזה חמור, לזה סוס. קדוש ברוך הוא שואל אותו, ואיך אני צריך לקרוא לי? אמר לו, אתה א' ד' נ' י', שאתה אדון העולם. ואיך קוראים לך? הוא אמר, לי קוראים אדם, למה שנבראתי מן האדמה. אז המילה, אדם הראשון נתן לכל אחד שמות, והשמות הם לא סתם, אלא כל דבר יש לו שורש. החמור מסמל את החומריות, והסוס מסמל שהוא סס וצוהל, אומרים חז"ל. אז הוא הסביר כל דבר בדבר מה העומק שמונח בו. ראיתי בספר דעת שרגא, הוא אומר, שזה שהוא קרא לאדם אדם, שהוא נברא מן האדמה, זה מראה לך את הגדלות של אדם הראשון. לכאורה, אדם הראשון היה צריך לומר, אדם? אני הרי נבראתי על ידי הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים שהרגל, העקב של האדם הראשון, היה מסנבר את השמש, כך אומרת הגמרא. פירוש דבר, עקבו של אדם הראשון היה מקהה גלגל חמה. אדם ברמה הזאת קורא לעצמו אדמה, תקרא לזה שמות, אני יודע מה, נבראתי על ידי הקדוש ברוך הוא, תקרא איזה שם בריאה, תקרא לו איזה שם, לא, הוא נברא על ידי הקדוש ברוך הוא והגדלות שלו היא עצומה, ועם כל זה הוא קורא לעצמו בשם אדם כי נבראתי מהאדמה. זה הגדלות שלו, שהוא ידע לדעת את השורש, ואת זה אנחנו מזכירים, אומר הספר דעת שרגא בתחנון, אנחנו מזכירים בתפילה של התחנונים, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, זכור כי עפר אנחנו, כי האדם הראשון קרא לנו בשם אדם כי נבראנו מן האדמה. טוב, לאחר שהקדוש ברוך הוא הראה את החוכמה של אדם הראשון, הבינו המלאכים למה נברא אדם. בפעם השנייה שבא הקדוש ברוך הוא בוויכוח עם המלאכים, כשהקדוש ברוך הוא הולך לתת תורה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא ממתין שבעה שבועות, עם ישראל יצא ממצרים וממתינים לשישי בסיוון, הקדוש ברוך הוא עומד לרדת על ההר ולתת תורה לעם ישראל. באים מלאכי השרת ואומרים, ריבונו של עולם, מה אתה נותן להם תורה? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, בשביל מה יחטאו לפניך, בשביל מה אתה צריך לתת להם תורה? אמרו, השם אדוננו, אשורך הוא שתיתן תורתך בשמיים. רבו שלם, אתה רוצה להיות מאושר? תן את התורה כאן בשמיים. למה? שאנו קדושים ותורתך קדושה, אנו חיים ותורתך חיים. אומרים המלאכים, ריבונו של עולם, הכי טוב, תשאיר כאן את התורה. מה? אנחנו קדושים ואתה קדוש, והתורה קדושה. אנחנו חיים והתורה היא מקור החיים, תשאיר כאן את התורה. פירוש הדבר שהמלאכים ביקשו שהתורה תישאר בשמיים והם יקיימו את התורה, עד כאן דברי המדרש בקטע שלנו, והמדרש ממשיך לענות תשובה שהקדוש ברוך הוא דחה אותם, ובסוף הדברים מביא המדרש משל למה הדבר דומה. רבי יהודה בשם רב נחמיה אמר, משל לאדם שהיה לו בן. אדם אחד היה לו בן, ואבא שלו החליט שהוא רוצה ללמד את הבן שלו להיות חיית, להיות אחד שמתעסק ברקמה. אמר, אני רוצה ללמד את הבן שלי שיהיה רוקם. אז לא היה מכונות, לא היה אפשרות לרקום באמצעות מכונות. אדם היה עושה רקמה, היה עושה רקמה עם היד. החליט ללמד את הבן שלו רקמה. הוא שמע שיש איזה אומן אחד מומחה לרקמה, לוקח 5,000 שקל כדי להעמיד תלמידים. הוא לוקח את הבן שלו, נותן לה ביד מעטפה, 5,000 שקל, עולה אל ההוא מהרקמה, אומר, בבקשה, הנה זה הבן שלי, קח אותו בבקשה, תעשה ממנו מומחה לרקמה. והולך הביתה, אומר, אני חוזר עוד שבוע, לוקח אותו. אחרי שבוע הוא חוזר בחזרה, שואל, נו, הבן שלי כבר מומחה? אומר לו האומן, הבן שלך מומחה, תגיד, אתה דפוק בראש? הבן שלך מומחה, מה הבאת אותו בכלל לפה? אומר, למה, מה הבעיה? אומר, אתה לא יודע שלבן שלך אין אצבעות? איך אתה רוצה שהוא יהיה אדם שמתעסק עם סריגה? אין לו אצבעות בכלל. הוא יכול לסרוג? הוא יכול לעסוק ברקמה? הוא חסר אצבעות. איך אתה רוצה שיעסוק ברקמה? מה קרה לך אתה? שמה הבאת אותו לפה? לא רק שהוא צריך את זה, הוא צריך לסרוג, צריך לעבוד עבודה של רקמה עדינה, אין לו אצבעות, על מה אתה מדבר בכלל? טוב, כך אומר המדרש. מה הנמשל לזה? מה הנמשל שחזל רוצים לומר? הנמשל הזה פשוט מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, מה אתם רוצים תורה? מה תעשו עם התורה הזאת? אמר הקדוש ברוך הוא, כתוב בתורה, אדם כי ימות באוהל, אתם מתים? לא. כתוב בתורה, זאת תהיה תורת המצורע, אתם מקבלים צרעת? לא. כתוב בתורה, אישה כי תזריע וילדה זכר, אתם יולדים? לא. כתוב בתורה, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו, אתם אוכלים לפעמים? לא. אז מה אתם רוצים? אין בכם לא מיטה ולא חולי, לא אכילה ולא שתייה, מה אתם רוצים מהתורה? התורה לא שייכת אליכם.
פעם שנייה שהמלאכים מתעמתים עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מוכיח אותם, ואומר לה, אותה התורה לא שייכת אליהם. הפעם השלישית קשורה לפרשת תרומה, בשעה שהקדוש ברוך הוא בא להשרות את שכינתו כאן בעולם הזה, המלאכים היה להם תלונה, מה פתאום הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו כאן בתחתונים. טוב, אלה שלושת המקומות שמביא המדרש, שמלאכי השרת התעמתו עם הקדוש ברוך הוא, לגבי בריאת האדם. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, למי שמכיר את הגמרא, מסכת שבת, דף ח עמוד ב', מי שרוצה ימצא את אותה גמרא במדרש שם על המקום, מיד אחרי המדרש הזה מתחיל מדרש חדש. אומר רבי ישוע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו, מה מחפש פה ילוד אישה? אומר להם, אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, לקבל את התורה בה. אמרו לפניו, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך 974 דורות קודם שנברא עולם, אתה מבקש שתתנה לבשר ודם? יש לך דבר כזה, חמודה גנוזה 974 דורות לפני בריאת האדם, לפני בריאת העולם, היה תמון אצלך, הסתכל ואורי סובור האלמו, את זה אתה הולך לצאת לבשר ודם? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. שוב פעם אותה טענה, שימה לברוא את האדם, יחטא לפניך, אל תיתן להם תורה. השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה הודך על השמיים. תשאיר את התורה פה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, החזר להם תשובה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה, שואלים שאלה, תענה תשובה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מתיירא אני, שמא ישרפוני בהבל שבפיהם. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי וחזור להם תשובה. אל תפחד. תחזיק אצלי בכיסא ותענה להם תשובה. שנאמר, מאחז פני כיסא פרשז עליו עננו, ואמר רבי נחום, מלמד שפירש שדי מזיב שכינתו ועננו עליו. נו, משה רבינו מקבל לענות תשובה, הקדוש ברוך הוא פרס עליו את עננו, ומשה רבינו עונה. אמר לפניו, הוא פונה לקדוש ברוך הוא, תורה שאתה נותן לי, מה כתיב בה? התורה שאתה נותן, עשרת הדיברות, הדיברה הראשונה. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אמר להם משה, עכשיו הוא פונה למלאכים, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, למצרים ירדתם, לפרעה השתעבדתם, תורה למה לכם? מה אתם קשורים לאנוכי השם אלוקיך? הייתם במצרים? לא הייתם במצרים. אם לא הייתם במצרים, מה זה שייך אליכם? שוב מה כתיב בה? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אתם נמצאים פה בין מקומות שיש עבודה זרה, שאנשים משתחווים לגורו ולדולר, אין לכם את זה. למעלה, אין למעלה עבודה זרה. נו, אז מה אתם משתחווים? מה קשור אליכם עבודה זרה? שוב מכתיב בה, זכור את יום השבת לקדשו. כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים לשבות? אתם עובדים שישה ימים ואחרי זה שופטים בשבת? לא שייך אליכם. שוב מכתיב בה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. מה יש לכם משא ומתן שצריך להישבע? נתת, לא נתת, קיבלת, לא קיבלת. מה המלאכים אין לכם ביזנס? מה אתם צריכים להישבע? שוב מכתיב בה, כבד את אביך ואת אמך. אבא הם יש לכם, יש לכם הורים? אין לכם הורים. אז מה שייך אליכם הדיברה החמישית? שוב מכתיב בה, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב. קנאה יש ביניכם, יש שערה יש ביניכם. לא שייך אצלכם, לא רצח ולא ניוף ולא עניין של גניבה. לא שייך, למרות שיש גניבה בשמיים. למי שזוכר, כבר דיברנו שאפשר לגנוב שלג. מי שזוכר, נתנו פעם שיעור שיש גנבים גם בשמיים. מי שהיה גנב פה בארץ ממשיך לעבוד גם בעולם הבא. יש שם גם כן גנבים. כך אומר המדרש במשלי. כך כתוב בחז"ל שממשיכים לגנוב. טוב. בקיצור, אומרים לנו חז"ל, אמר להם משה רבינו, מה אתם? יש לכם יצרה? יש לכם קינה? מיד הודו לו. הודו לקדוש ברוך הוא ואמרו, השם אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ, ואילו תנה אותך לשמיים, לא כתיב. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, אתה קורא את הגמרא וקורא את המדרש, ושואל שאלה מאוד פשוטה. אם במדרש כתוב שהמלאכים כבר שאלו את הקדוש ברוך הוא לפני שמשה רבינו בא, והקדוש ברוך הוא אמר להם, רבותיי המלאכים, התורה לא שייכת אליכם, אתם דומים לאחד שהוא מחוסרי אצבע. התורה לא שייכת אליכם, אתם לא יכולים לקיים את המצווה של צרעת, ואתם לא יכולים לקבל את המצווה של זה תאכלו וזה לא תאכלו, ואתם לא יכולים לקיים את המצווה של אדם כי ימות באוהל. אז הם כבר קיבלו תשובה מהקדוש ברוך הוא, שהתורה לא שייכת אליכם. אז יש כבר תשובה מסודרת, התורה לא שייכת אליכם. משה רבינו עולה למרום, באים המלאכים, תגיד מה, קבל את התורה. מה אתה אומר קבל את התורה? והקדוש ברוך הוא לא אומר למלאכים, אני לא מבין, מה אתם צועקים? אמרתי לכם לפני שבוע, מה אתם צועקים?
שום דבר. אומר למשה רבנו, תענה, תענה להם תשובה. למה לא אתם תשובה? כבר עלו להם תשובה. משמע מכאן, שהשאלה של המלאכים היא לא השאלה של הקדוש ברוך הוא. מה שהם שאלו את הקדוש ברוך הוא, הם כבר קיבלו תשובה. עכשיו באה שאלה חדשה, כי אם זו אותו שאלה של הקדוש ברוך הוא ששאלו אותו על פי המדרש, אז מה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד? עניתי לכם. תפתחו מדרש של קודש שמעוני, שאלתם, אמרתי לכם, אתם מחוסרי אצבע. לא נראה לי מלאכים עם אלצהיימר. הם זוכרים מה הקדוש ברוך הוא אמר. אם הם זוכרים מה הוא אמר, אז מה הסיפור? אמרתי לכם שהתורה לא שייכת אליכם. אתם לא מניחים תפילין על היד ולא על הראש ואין לכם, אתם לא שייכים לכל הפרויקט. נו, אז גמרנו, יש תשובה. עולה משה רבינו למרום, מה אתה מחפש פה? מקבל את התורה. מתבט את התורה? מה פתאום? תנא אותך לשמיים, תשאיר את זה פה. כבר אמרתי לכם. והקדוש ברוך הוא לא עונה להם ככה. אומר, בבקשה, משה, תענה תשובה. אומר משה רבינו, אני מפחד. אתה מפחד? תחזיק בכיסא. אומר, למה צריך להחזיק בכיסא? הקדוש ברוך הוא אומר, אל תפחד. לא אומר, תחזיק בכיסא. אומר, למה צריך? מה צריך להחזיק? תגיד לו, אל תפחד, לא יגעו בך, אני פה. צריך לתת לו יד? אמר לך, אל תפחד. לא, תחזיק בכיסא. טוב, תחזיק בכיסא. אומר להם תשובה. מה התשובה? למצרים ירדתם. לא. אני לא רוצה לשאול שאלה. ומשה רבינו כן היה במצרים? כן. מה? כן, הוא השתעבד. במצרים הייתם, פרעה השתעבדתם. משה רבינו ברח למדיין בגיל 20. הוא גם לא היה, לא בשיעבוד ולא שום דבר, אבל זה לא כל כך שאלה. לא. הכל בסדר. כן, אבל הוא ברח למדיין בגיל 20, הוא חזר בחזרה בגיל 80. משה רבינו לא היה במצרים. לא במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם, גם אתה לא השתעבדת לפרעה. הוא הלך להשתתף בצערו, יכול להיות שהמלאכים גם באו להשתתף בצערו. אבל לא כתוב שהם היו בשעבוד, מה הוא אומר להם? במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם. זאת לא שאלה, אני רק רוצה לסבר את האוזן, להראות שיש כאן דברים שלא כל כך מסודרים. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים רק להבין דבר אחד, שהם שואלים את השאלה, מה התשובה שהם קיבלו, אין לכם כיבוד אביהם, אין לכם את המצווה שלא תגנוב ולא תרצח ואנוכי, לא אין לכם. זו אותו תשובה של הקדוש ברוך הוא, מה השתנה? זו אותו תשובה, רק לא המצוות שהקדוש ברוך הוא אמר, אלא הם מביאים מצוות אחרות. אז זו אותה תשובה. למה התשובה של הקדוש ברוך הוא לא מספיקה לשאלה ששאלו המלאכים אצל מוישה רבינו? משקה שיש כאן שתי שאלות ושתי תשובות, וצריך להבין מה השאלה ומה התשובה. מה מה? אז זה מה שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא אמר להם. אתה רואה, עוד פעם, אני אומר לך, הם שאלו את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר, זה לא שייך אליכם. הם חשבו, אולי הקדוש ברוך הוא יעשה להם יד, ויעשה להם יד, אז יהיה להם מקום להניח תפילין. אבל ככה נקרא בעזרת השם בהפטרה, שלמלאכים יש שש כנפיים. בשתיים יחסי יד פניו, שתיים יחסי רגלה, בשתיים יופף. אולי חשבו, אולי ניתן להם יד בסוף. טוב, אני רוצה ללכת דבר ראשון לתשובה בדרך הדרוש. המגיד מדובנה עונה על הדבר כדרכו במשל. הוא לא שואל את השאלות, אבל הוא אומר משל כל כך יפה, שדרך המשל הזה הכל מתיישב. אומר המגיד מדובנה, היה עיר אחת שהיה שם רב, כי אין שם 50 שנה, מגיל 30 עד גיל 80. בן פורת יוסף 50 שנה, היה הרב הנערץ על תושבי העיר. אהבו אותו כולם אהבת נפש, אהבת נפש. קיצר, כולם היו חסידים שרופים שלו. הרב הזה לקח על עצמו עירובין וקשרויות וטהרה ומקוואות, הכל הכל ומה שאתה רוצה. חוץ מזה נתן שיעור בבוקר בחמש, ואחרי התפילה עוד שיעור, ובין מנחלה מאיר ובין יעקב, ואחרי זה הוא נתן, וקיצור בערב עשה סידור חופה וקידושים, ופעם בשבוע שיעור בתנך, ופעם שיעור שיעור נשים, וילדים ופרקי אבות, וקיצור כל היום שיעורים, והכל הראש שלו עסוק בעיר, וחוץ מזה שלום בית, הכל הרב עסוק 24 שעות ביממה. רב מיוחד מאוד, אחרי 49 שנים, הרב קורא לשבעה טובי העיר אליו הביתה ואומר, רבותיי, אין כוח. נגמר הכוח, אני בן 79, שנה הבאה אני בגבורות 80 שנה, מפיש כוח. אין כוח, אני בשנה הבאה, אין מה תאריך היום, תזיין שבט, שנה הבאה, ראש חודש אדר, אני פורש לגמלאות. בבקשה, כבודו, יביאו רב אחר, יבחרו רב, אני אעזור לו, אני אסייע לו, אני אדריך אותו, אני אראה לו, הכל בסדר, יש לכם שנה להתארגן. אני עוזב, שנה הבאה, נותן לכם התראה של שנה מראש, אני עוזב. טוב,
בינתיים שבעה טובי העיר מתכנסים, מביאים מועמדים, הרב בוחן אותם, מבין המועמדים בחרו מישהו, אמרו בראבו, הכל בסדר גמור, חודש סיוון, היה בחירה של הרב, והרב הכחד הישיש מדריך את הרב הצעיר מה לעשות, איך לעשות, איך אומר שיעורים, בקיצור, מכניס אותו לעניין, וברוך השם הרב השתלב בתנועה והפך להיות חלק מהעיר, זהו, ברוך השם, הכל בסדר. בינתיים התפרסם בכל הסביבה שהרב הישיש פרש לגמלאות, פורש בראש חודש אדר. הגיע מאיזה כפר במרחק של איזה שעה וחצי נסיעה מהעיר, הגיעו כמה מגבאי הכפר, כפר קטן, סך הכל 120-150 תושבים, כפר קטן, אמרו לרב, כבודו, יבוא אצלנו, אין לא כשרות, לא רבנות, לא עירובין, לא מקוואות, אין שאלות, כולם עברו גיל 60, גם אין שלום בית, כבר עברו את הגיל, הכל בסדר גמור, הרב גם לא צריך להתאמץ להכין שיעורים, כי מה שאתה אומר בבוקר אנחנו לא זוכרים עד הערב, יכול להיות אותו שיעור, הכל בסדר גמור, הרב, עבודה לפנסיונר, אתה מגיע, תוכל ללמוד ירושלמי, תוכל לעבוד לדברים שהפעם לעבדת, אומר תבוא אצלנו, מצב טוב, הכל בסדר גמור, גם קטן, 150 משפחות, אין צעירים, אין ויכוחים, כולם מה שנקרא בגיל הפנסיה פחות או יותר מתקרבים, אצלנו זה המקום, בסדר, יש לכם דירה, יש להם דירה, כמה אתם משלמים, אין להם הרבה, ייתנו לרב 10,000 שקל בחודש, הוא אומר סגור, אני בא, יופי, מתי אתה בא, אמר הרב, בעזרת השם, ראש חודש אדר, תהיו פה ב-10, אני הורס את החבילות ונעבור דירה, בסדר גמור, סגור, סגרו איתו חוזה, חתמו חוזה, ראש חודש אדר, מתחיל את התפקיד שלו, הרב יקבל דירה, יקבל זה, יעמידו לרשותו, הכל בסדר, סגור. יום קודם, יומיים קודם, עשו תושבי העיר, עשו לרב, טקס פרידה, חפתת בחודש טבת, התכנסו כולם, אולמי בומבון, לקחו כמה אולמות, הגיעו כל תושבי העיר, פתחו שולחנות, היו שם כל הרבנים, כל רבני השכונות, הגבאים, כולם, ראש העיר, הסגנים, כולם באו להגיד לרב שלום, נאומים, היה שווה לשמוע את זה מחיים, לא צריך להיות מכוסה בטלית בשביל לשמוע את זה. דיברו עליו, שבחים, רב כזה לא היה ולא נברא, מימות משה עד משה, לא קם כמשה, בקיצור, כולם שיפחו, נתנו לו תעודת הוקרה ענקית, כתובה על כלב ונתנו לו חנוכיה מזהב, בקיצור, טקס פרידה, הטקס נגמר ב-11 בלילה ועברו לפניו 10,000 איש להגיד לו שלום. תושבי העיר, אחד אחד, נשיקה, כולם ככה אחד אחרי השני, כולם עוברים, במפורט יוסף. עברו כולם אחד אחרי השני, הרב גמר 1:30 בלילה, עזב אסדור תושבי העיר, הרב חוזר הביתה 2 בלילה, עולה על יצואו, אומר קריאת שמע על המיטה, קם כבר ב-4:30, הולך פעל וסיקיל, קיצר, חוזר הביתה אחרי התפילה, 8, תטלית מתחת לבית השכי, חוזר הביתה, סידורים האחרונים, מה שנקרא, קצת צירים, מה שנשאר עוד בארגזים, הכל סגור עם סלוטאפ, כאן שביר, כאן לא שביר, בקיצור, הכל סגור למעבר, והם מחכים להגע קרקרה, צריכה לבוא ב-10. הרב יושב ולומד בינתיים, מגיע 9:55, 9:50, פתאום הרב שומע צעקות מחוץ לבית, תשתלט מפה, אל תלך המכות רצח, מה זה הבית משוגעים הזה פה, מה? הוא פותח את הטריס, רואה מחוץ לבית מלא אנשים, סוגר את הטריס, אומר אני לא רב, אני לא חושב שיריבו מה העסק שלי, אני גמרתי פה, סוגר, טוב, אחרי כמה דקות דופקים בדלת, מגיעים אלה מהכפר, הגיעו 2 מהגבאים, באים מהכפר, דופקים בדלת, אומרים כן, מה רציתם? אומר כבוד הרב, מה הולך פה בעיר הזאת? אנשים לא נורמליים. מלמה, מה קרה? אומר, באנו לקחת לך, סגרנו שבראש חודש ב-10 אנחנו פה, הגענו פה עם 3 עגלות לקחת אותך, לקחת דברים, הבאנו 2 מאריטריה, גם כן שיסחבו את החבילות. הכל מסודר, אנחנו באים, יש בחוץ הפגנה, 400 איש, עומדים עם שלטים, לא ניתן לרב ללכת, לא ניתן לרב ללכת בשום פנים באופן, 2 עם הבוטות, אומרים לעגלונים, אתם לא זזים מפה, נשבור לכם את העצמות. אחד אומר, סכין, אומר, אתה לא זז, אני עושה לך פנצ'ר בגלגל. אומר, מה הולך כאן? מה, אנשים לא אחרים? מה, לא סגרת איתם שאתה הולך? הוא אומר, סגרתי איתם שאני הולך. והכל בסדר, אתמול היה טקס פרידה, חזרתי ב-2 בלילה, הכל בסדר גמור. אז מה זה הפגנה? אמר, אני לא יודע. באמת אני לא יודע. תנו לי רגע, אני אלך לברר, מה קורה כאן? הרב יוצא החוצה, רואה 2 מהגבאים, משבעת טובי העיר, נמצאים בחוץ עם שלטים, לא ניתן לרב ללכת. 2 עומדים מבוטות על העגלונים, תעופו מפה מהם. הוא קורא להם, אומר, רבותיי, כנסו רגע הביתה. כנסו רגע! נכנסים, מה הסיפור? מה, אתם לא יודעים שאני הולך? מה, לא הייתם אתמול במסיבה? מה זה הצגה הזאת?
אומרים לו, כבוד הרב, אנחנו יודעים שאתה הולך. אתמול היה מסיבה, חתמנו איתך, שילמנו לך פיצויים, הכל בסדר גמור. אתה שואל, מה זה? עשינו את זה בשבילך. בשבילי? אומר, כן, בשבילך. מה זאת אומרת בשבילי? אומר, תאר לעצמך שהוא לא היה פה אף אחד. לא היה פה אף אחד. באים שלוש עגלות, שלום, אתה הרב, בבקשה, תעמיס. מה יגידו תושבי העיר? אתה בא לשם בכפר 150 איש, ישאלו אותם, תגיד איך היה? אומר, הלך, הכל חלק. באנו בעשר, העמסנו, היו אנשים, אומר, אף אחד לא היה, הם הפסוטים להיפטר ממנו. טוב שהלך! הם הפסוטים להיפטר ממנו, יא, ברוך השם, טוב שהלך! היום אחרי התפילה נתתי מכה בבית מדרש, אומר לו הגבאי, אומר, רבותיי, כולכם ליד הבית של הרב, תכינו שלטים, תכינו מבוטות, אנחנו לא ניתן לו ללכת. מה שאומר לא ניתן, יש הסכם, אומר, נכון, אבל לפחות שהגבאים והעגלונים יבואו לכפר, יגידו, אל תשאל מה הלך. אל תשאל מה הלך, חיכו שם 400 איש, אימו עלינו, ברגע האחרון ברחנו. שלא תשאלו איך הם, הם שרופים על הרב, שרופים עליו. לא תאמין איך הם שרופים עליו. הרב, לא בשביל, בשבילך עשינו את זה, בשביל הכפר שם ידעו לחבב אותך. אומר המגיד בן דובנה, המלאכים ידעו את התשובה שהתורה לא שייכת אליהם. אין להם שום קשר לתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין לכם אצבעות. אתם לא יכולים לקיים את התורה, זה לא שייך אליכם. אלא מה? אמרו המלאכים, תאר לך עולה משה רבנו למרום, אומר, מה באת? הוא אומר, קבל את התורה. בבקשה, זה פה, ארוס, תיקח, תלך. איזה צורה. איזה צורה. אז מה עשה? בואו מלאכים, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני באתי לקבל את התורה. אתה לא תיקח את התורה, בשום פנים ואופן. חמודה גנוזה, גנוזה שלך. אבל אתה אומר, לא ניתן לך את התורה. בואו שלב, לא. קיצור, תיגע עם מלאכים. אומר, בואו, תזיק בכיסא, תזיק בכיסא. קיצור, מזיק בכיסא. אומר המגיד מדובנה, אומר המגיד מדובנה, שירד משה רבינו למטה, שאלו אותו מלאכי על בני ישראל, תגיד מה היה? אל תשאל, אל תשאלו מה היה. אל תשאלו מה היה, מה היה? מלאכים הלכו, רצו להרוג אותי. מה, אתה לוקח את התורה? בשום פנים ואופן לא. אלמלא שהקדוש ברוך הוא התערב, היו הורגים אותי. הוא אמר, תחזיק בכיסא מהר חזק, הם יהרגו אותך. הוא דבר, כשמשה רבינו רצה לייקר, המלאכים רצו לייקר את כבודה של תורה. מה הם עשו? מה הם עשו? הם אמרו, לא ניתן לך את התורה. את התשובה הם ידעו. אבל הם רצו לייקר את כבודו של תוירו. איך מייקרים כבודו של תוירו? אומר, אותו דבר כמו שהם עשו שם לרב, אומר רב מגיד בן דובנה. לכן באו מלאכי השרת, ידעו את התשובה. התשובה הייתה ברורה, אבל כדי לייקר את הכבוד של התורה, כך עשו מלאכי השרת, תשובת המגיד בן דובנה, תשובה יפה. אנחנו רוצים ללכת לרעיון נוסף, שמופיע במהרש"א במקום. המהרש"א במקום, ותכף נראה שאותו דבר מופיע גם בדברי הארי הקדוש, כך מביא הבאר מוישה מאושרוב, בשם הארי, בפרשס עקב. אומר המהרש"א, מה פירוש הדבר שהמלאכים באו ואמרו, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך תו תו קוף עין דלת דורות, לפני בריאת העולם אתה מבקש להתנה למסר ודם. מה אכפת לך כמה זמן זה אצלו? 974 או 368 הוא נעשה אתמול בבוקר. מה זה משנה? אם זה לא רלוונטי, אז זה לא רלוונטי. מה העניין? כמובן שזה לייקר את זה. 974 דורות. חזל אומרים דבר ציווה לאלף דור, היית צריכים לחכות אלף דור עד שתינתן להם תורה. כי 974 זה מה שהקדוש ברוך הוא כתב את התורה, ועוד 26 דורות מבריאת העולם, ועד שניתנה תורה, 26 ועוד. בעוד 974, זה אלף דור, דבר ציווה לאלף דור, צריכים להמתין אלף דורות עד שהתורה ניתנה. שואל, מה מונח בזה? דבר נוסף הוא שואל, מה המלאכים רוצים שמשבקשים מהקדוש ברוך הוא תנה אותך על השמיים? מה הבקשה? על אותו רעיון ששאלנו מקודם, הרי הם ידעו שהתורה לא שייכת אליהם. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם אין לכם אצבעות, אין לכם קשר לתורה, אז הם ידעו שאין להם שום חיבור לתורה. אם אין להם שום חיבור לתורה, אז מה הייתה הבקשה, תנה אותך על השמיים? אלה השאלות ששואל המהרש"א שם בגמרא במסכת שבת. אומר המהרש"א, תשובה נפלאה. אתה יודע מה רצו המלאכים? בתורה יש ארבעה חלקים. פשט, רמז, דרש וסוד. אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, התורה נמצאת אצלך כבר 974 דורות. התורה לא שייכת אצל הקדוש ברוך הוא לקיום התורה. לא שייך. כמו שהתורה לא שייכת אצל המלאכים לקיום התורה. אין למלאכים, לא אדם כי ימות באוהל ואין להם תפילין ואין להם כיבוד אב ואם ואין להם לא תרצח ולא תנף ולא תגנוב, אין להם. אז מה עשו המלאכים עם התורה 26 דורות? אומר המהרש"א, מה הם עשו? יש להם תורה, מה הם עשו עם התורה?
מה הקדוש ברוך הוא עשה 974 דורות עם התורה? מה הוא עשה? אז כתוב בחז"ל, ממש בתחילת בראשית, חז"ל מביאים פסוק שמופיע בספר משלי, כתוב, ויהיה אצלו אמון, ויהיה אצלו שעשועים יום יום. אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא היה משתעשע בתורה, משתעשע. וחז"ל אומרים, פירוש אחד, אמון פדגוג, פירוש שני אומרים חז"ל, אמון מכוסה, פירוש שלישי אומרים חז"ל, אמון מוצנע. מה זה, מה זה הפירושים האלה? אומר שמה במקום, אומר שמה יפה תואר. אתה יודע מה הפירושים האלה? התורה מחולקת לשלושה חלקים. יש חלק אחד שהוא חלק החינוך של התורה. אתה מקיים את המצוות על דרך החינוך. כמו שיש לך משפטים ויש לך מצוות ויש לך חוקים, אז הוא אומר, אמון פדגוג זה דרך המשפטים שבאים ליישר את דרכו של האדם. אמון מכוסה זה המצוות של האדם. המצוות הם מכוסים. כדי לדעת אותם צריך להגות בתורה כדי לדעת טעמי מצוות. אבל יש חלק שהוא מוצנע לגמרי. מה החלק המוצנע? זה תורת הסוד. תורת הסוד הוא מוצנע, וזה מה שכתוב אמון מוצנע, שנאמר, כתוב בפסוק, והיא אומנת הדסה. אומר המדרש, מה זה אומנת הדסה? הוא חיסה את הדסה, הוא הסתיר אותה. ככה תורת הסוד. זאת אומרת שמלאכי השרת, שהיה להם את התורה 26 דורות, במה הם עסקו? בסודות התורה. אתה רוצה לדעת מה סודות התורה? יש על זה רדווז, איך התורה הייתה כתובה באותיות מבולבלות, צריך לסדר אותם, לא לסדר אותם, פירושים שלמים של הרדווז בהרחבה גדולה. באים מלאכי השרת ושואלים את הקדוש ברוך הוא שאלה. הם ידעו שהתורה לא שייכת אליהם, הקדוש ברוך הוא כבר אמר להם שזה לא שייך אליהם. רק מה? הקדוש ברוך הוא בא ואמר, הבאים המלאכים ואומרים לדבר אחד, ריבונו של עולם, תורת הסוד לא שייכת לבני אדם. אין לבני אדם מה להתעסק עם תורת הסוד. למה? כי מי התעסק בזה עד עכשיו? הקדוש ברוך הוא ומלאכי השרת, אין להם גוף. מי שיש לו גוף לא שייך לתורת הסוד. אומרים מלאכי השרת, נע הודך על השמיים. הם לא משלים על התורה, הם לא מתקיימים לקיים מצוות, כי המצוות לא שייכות אליהם. אז מה הם מבקשים? נע הודך, תן את תורת הסוד כאן בעולם הזה. מאיפה אנחנו יודעים שתורת הסוד נקרא בשם הוד? רבי שמעון לוי, בפיוט שלו בר יוחאי, מה כתוב? בתוך המערה שהוא ישב, שם קנית הודך ועדריך. מה הוציא שם את הזוהר? זה תורת הסוד. פירוש של דבר, במערה, שם נוצר תורת הסוד. רבותיי, אתם יודעים איך נוצר תורת הסוד? בלי גוף. למי שיש גוף לא שייך לתורת הסוד. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? מה הוא עשה? נכנס בתוך החול וכיסה את עצמו עד הגרון. שמה הנחת החול? בשביל מה? הפשט הוא כדי להרגיש נרכב בתוך האדמה, כדי להתנתק מהגוף. זה מה שהמלאכים אמרו, מה לילוד אישה בינינו? תורת הסוד? תורת הסוד עם גוף לא הולך. רבי שמעון אומר לך, איפה היה? היה בתוך החול עד הגרון. שהוא יצא מתוך החול, ואחרי זה בא לטבריה. מה אמר לו? אוי לי, אומר לו, שראיתיך בכך. תראה איך אתה נראה, כולך מחורר. ממה מחומר? מהאדמה שאכלה אותו. אמר לו, אוי לי אם לא ראית אני בכך. אוי ואבוי היה לי אם לא היית רואה אותי כך. שאם לא הייתי כך, לא הייתה התורה, לא הייתה. זאת אומרת שתורת הסוד עם גוף לא הולך ביחד. אמרו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך 974 דורות. אתה מתעסק בתורה כבר 974 דורות. הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, ולהשיג לו משיגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל. מלאכי השרת הם גם כן לא ילודי אישה. הם לא שייכים לילוד אישה. אז הם 26 דורות עסוקים בתורה. אם הם עסוקים בתורה 26 דורות, הם גם כן לא שייכים לתורת הגוף. עכשיו מגיע משה רבינו למרום, אמרו, מה? ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? את תורת הסוד הוא הולך לקחת ילוד אישה? התורה הייתה אצלך 974 דורות. אתה מתעסק בסוד. המלאכים מתעסקים בסוד. איך מגיע פה ילוד אישה? ילוד אישה בא לקחת את תורת הסוד? מה הם מבקשים? ריבונו של עולם, תנה הודך על השמיים. מה זה הודך? את ההוד, את הסוד, תשאיר פה. המצוות, תן להם. שיקיימו את המצוות, אין לנו בעיה עם המצוות. תורת הסוד, אל תיתן להם, כי התורה מחולקת לארבעה חלקים. ארבעה חלקים, פשט, רמז, דרש וסוד. כמו שם, סוד לא שייך אליהם, סוד תשאיר פה. תשאיר פה. זה טענת המלאכים. נו. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, בבקשה תענה להם תשובה. משה רבינו מה אומר?
אני פחד. למה אתה מפחד? שישרפוני בהבל שבפיהם. מה יש בהבל שבפיהם? אומרת הגמרא, מסכת שבת קוף יוטט, אמר רב פאפה לאביי, אינו דומה הבל פה שיש בו חטא להבל פה שאין בו חטא. אמרו, אמר משה רבינו, אני מול מלאכים? הם לא חטאו. מלאכים פה לא חטאו. אני יש לי בעיה עם ההבל פה. למה? כי אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה והצל לו הצלת את עמך. אני לא יכול להתעמת עם מישהו שלא נפגע בהבל פה. אין לי, אני לא יכול כנגדם. אומר לה הקדוש ברוך הוא, מה הם רוצים? הם רוצים להשאיר כאן את תורת הסוד? תענה להם תשובה. מה התשובה? אחוז בכיסא כבודי וענה להם תשובה דרך הכיסא. התשובה לכל השאלה שלהם נמצאת בכיסא. מה יש בכיסא תשובה? אומר המהרש"א, תגיד להם שהנשמה של היהודי חצובה מתחת כיסא הכבוד. הנשמה מגיעה מפה למטה. אז יהודי יכול לשבת וללמוד את תורת הסוד. למה? כי הנשמה שלו מגיעה מלמטה, אז הוא יכול ללמוד את תורת הסוד. יש לו את הכוח ללמוד את תורת הסוד. נכון שהאדם הוא לא מלאך, יש לו גוף, אבל לאדם יש כוח. מה יש בעיה לאדם? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, אדם יחטא. אומר השלה הקדוש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. תגיד להם שבשביל זה התקנתי, אומרת הגמרא בפסחים נ"ד. עוד לפני שבראתי את העולם התקנתי תשובה, כדי שיוכלו לחזור בתשובה מהחטאים. אז גם אם יחטאו התקנתי תשובה. אז אין להם מניעה לעסוק בתורת הסוד. למה? כי הנשמה שלהם היא חוצבה מכיסא הכבוד. מה הבעיה? יחטאו. בשביל זה התקנתי להם תשובה. אחוז בכיסא כבודי, אומר המהרש"א, כי שם נמצאים הנשמות, מחצב הנשמות הוא מכיסא הכבוד, וענה להם תשובה. מה התשובה? תרגיל להם שיש תשובה. מה התשובה? אדם יכול לחזור בתשובה ולתקן את החטאים שלו. אומר, עד כאן דברי השלה הקדוש. המהרש"א אמרנו, אומר רק את החלק הראשון. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה היה הוויכוח בין משה רבינו למלאכים. אז יש שתי שאלות שונות. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, כבר עניתי לכם. הם באו עכשיו בטענה חדשה, זה משהו חדש לגמרי. מה, פעם קודמת הם שאלו, למה אתה נותן את התורה, אנחנו נקיים אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא יכולים לקיים. למה? כי אתם מחוסרי אצבע. אם אתם מחוסרי אצבע, אתם לא יכולים לקיים. עכשיו הם לא באו על התורה הזאת. על מה הם באים עכשיו לשאול? עכשיו הם שואלים על תורת הסוד. נא אותך, מה לילוד אישה בינינו? זה כבר תשובה חדשה. בבקשה, משה רבינו תענה, זה לא מה שהם שאלו אותי. הם שאלו אותי שאלה אחרת, ואמרתי להם שאלה מצבעות. לכן אומר, אתה תענה. שואל המהרש"א, אז מה משה רבינו עונה להם? מה אומר להם? כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך שהוציאך מארץ מצרים. מצרים הייתם שם, או השתעבדתם? לא. כתוב בתורה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. יש לכם אלוהים אחרים? כתוב לא תישא, אתם מנהלים משא ומתן. כתוב על השבת, אתם שובתים. הוא ענה להם תשובות. מה הם שאלו אותו שאלה? הם שאלו שאלה, מה עם תורת הסוד? מה משה רבינו עונה להם? אחוז בכיסא כבודי וענה להם תשובה. גמרנו, אני את התשובה. הנשמות חצובות מכיסא הכבוד, ויש תשובה, נגמרה התשובה. מה אתה ממשיך לענות להם? שואל המהרש"א, אם כל הדיון היה מסביב לעניין הזה, אז מה אתה ממשיך לענות להם? די, נגמר התשובה. אחוז בכיסא כבודי וענה להם תשובה, שם נמצאת התשובה. אז מה אתה ממשיך לענות? אומר המהרש"א דבר נפלא. עכשיו התהפך היוצרות. אומר להם משה רבינו, עכשיו אני גם לא משאיר לכם את תורת הסוד. למה? עד עכשיו אמרו המלאכים, קח את התורה שצריך לקיים אותה, ותשאיר לנו תורת הסוד. אומר משה, אחרי ששמעתי שהנשמה קצובה מתחת כיסא הכבוד ויש תשובה, עכשיו אני גם את הסוד לא משאיר לכם. למה? אומר המהרש"א, פשוט מאוד, עכשיו יש לי מעלה עליכם. למה? כי אתם יכולים לקחת רק מה? סוד. רק סוד. רבע מהתורה אתם יכולים לקחת. אנחנו יכולים לקחת את כל התורה. אנחנו את כל התורה יכולים לקחת. אמר הזה הרב עטיה, זכר צדיק לך, ראש ישיבת פורת יוסף. משל לאדם, הוא אומר, משל לאדם שרוצה למכור, רוצה למכור סחורה, אומר הרב עטיה, רוצה למכור סחורה, אבל יש אחד, קליינט טוב, אבל הוא אומר, אני רוצה לקנות רק 25% מהסחורה. אבל תדע לך, אני משלם זומן, בלי קבלות, הכל ישר. כזה, אתה לוקח, מרתע, סחורה, הכל סגור. בא אחד אחר, אומר, אדוני, אני קונה הכל, כל הקונטיינר שלי. אבל הוא שמע שהתשלומים שלו לא מי יודע מה. השאלה אם לרוץ לחפש קונים על ה-75%, הוא עדיף לחפש
אחד שירוץ לשלם את החובות, השאלה מה? אתה מוכר את כל הקונטיינר ואחרי זה רץ אחרי הלקוח שישלם, או שאתה רץ אחרי שאמרת 25%, אתה רץ לחפש 75%, היה דילמה. אומר הרב עטיה, מה היה המחלוקת? זה גופו של מחלוקת, מה המחלוקת? באו מלאכים ואמרו, תנה אותך לשמיים, תשאיר פה, אנחנו לא קונים את כל התורה. מה? המצוות לא שייכות אלינו, פשט לא שקשור לדרך. רק הסוד, 25%. אבל ריבונו של עולם, אנחנו משלמים במזומן, כי אנחנו לא חוטאים. אנחנו לא ילודי אישה, אנחנו לא חוטאים, אתנו זה נקי. סוד, בלי עבירות. בא משה רבנו, אומר, אני לוקח את כל התיק. אומר, כן, לוקח את כל התיק, אבל התשלומים לא מי יודע מה. לא מי יודע מה. יהיה עבירות, פעם פקששים, פעם ככה, זה לא התשלומים מי יודע מה. נו, מה עדיף? למי נותנים? למי נותנים? למלאכים שיש להם 25% משלמים מזומן אין חטאים, או נותנים לבני אדם שיש להם 100% אבל מוסר תשלומים דפוק? אומר הקדוש ברוך הוא, יחוז בכיסא כבודי ואני אליהם תשובה. תגיד, מצאת בנק שיממן אותם. מה הבנק שיממן? תשובה! נתתי להם תשובה! אז יש מישהו שמשלם בכרטיס אשראי עבורם, אז עדיף תמכור את כל 100%, לא 25%, תן את כל 4 חלקים, גם את הפשט, גם את הרמז, גם את הדרש וגם את הסוד. אם ככה אומר לנו המהרש"א, עכשיו יתהפך הגלגל. מה יתהפך הגלגל? בא משה רבינו ואומר, אני גם לא משאיר לכם גם לא בתורת הסוד. למה? כי אתם יכולים רק לקיים רבע, אנחנו מקיימים את הכל. אנחנו גם את הדרש, גם את הסוד, כי למה? כי הנשמה שלנו חקוקה מתחת כיסא הכבוד, ויש לנו גם תשובה, אנחנו יכולים לקיים את כל התורה כולה. אז לכן אומר המלאכים, תגידו, את החלק הזה של קבל את אביך ואת אמך, אתם יכולים לקיים? לא. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, אתם יכולים לקיים? לא. אז זה לא שייך אצלכם. אם זה לא שייך אצלכם, אז מי זה שייך? שייך לבני אדם. אם זה שייך לבני אדם, אז אני לוקח את הכל. אמנם אנחנו לוקחים 100%, משלמים לא מי יודע מה, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, השב להם תשובה, אומר לנו השלה הקדוש. יש תשובה. התשובה תעזור להם לתקן, שמוסר התשלומים יהיה יותר טוב. עד כאן דברי המהרש"א, דבר נפלא. בא בר משה מאוז'רוב, במאמר מאוד יפה, מאוד ארוך, ואנחנו ניקח רק את החלק הראשון שלו. הבר משה מאוז'רוב מביא את הארי, הארי הנמצא בשתי מקומות, האחד בפרשס האזינו, והשני מופיע פעם נוספת בפרשס עקב. הולך אחד פשוט משלים את השני. אומר הארי הקדוש, תדע לך, כמו שלאדם יש גוף ונשמה, גם לתורה יש גוף ונשמה. יש גופו של תוירו, מה שהגמרא קוראת לזה בחולין נף סמך, הן גוף ותוירו, מה שהגמרא אומרת בחגיגה, הן גוף ותוירו. יש גוף התורה. ויש נשמת התורה, יש תורת הסוד, זה נמצא בתוכו, זה השורש של הנשמה של התורה. אז התורה יש שני חלקים, גוף ותוירו וסוד התורה, נשמת התורה. אומר הארי הקדוש, כשבא משה רבינו למרום, אמרו לו, מה פתאום אתה לוקח? הסוד שייך אלינו. אמר להם, מה הם רוצים? מה לילוד אישה אם גוף נכנס לפה? תורת הסוד לא שייכת. אמר הקדוש ברוך הוא, ענה להם תשובה, מה התשובה? אמר להם משה רבינו, מי שאין לו גוף גם אין לו נשמה, זה חייב להיות מחובר ביחד. כי ללמוד את התורה אחרי שאתה יכול ליישם אותה, המהלך של הסוד מתעלה ברמה אחרת לגמרי. מה? אומר הארי הקדוש, כתוב בגמרא במסכת ברכות, אדם כי ימות באוהל, אומרת הגמרא, מה דורש את זה הגמרא במסכת ברכות? אדם כי ימות באוהל, מי אדם שיכול ללמוד? מי שממית עצמו באוהלה של תורה. זה הדרשה של חז"ל. אבל כשאתה לומד את הפשט של התורה, מה זה אדם כי ימות באוהל? מה הפשט בפשט של תורה? מה זה אדם כי ימות באוהל? ימות באוהל! מת בר מינן, הפך את נשמתו 120 שנה, מכסים אותו תלית, ועכשיו הוא מתמה באוהל. אז הפשט הוא אדם כי ימות באוהל כפשוטו. והסוד הוא? מה הסוד? ממית עצמו באוהלה של תורה. אז החלק של הגוף התוירו, הן גוף התוירו, זה אדם כי ימות באוהל פיזית. והחלק הנשמה זה ממית עצמו באוהלה של תורה. אומר הארי הקדוש, לתורה יש גוף ונשמה. אם לתורה יש גוף ונשמה, גם האדם שנמצא כאן בעולם הזה, יש לו שני החלקים. בגוף שלו הוא מקיים את החלק של גוף ותוירו, ובנשמה שלו הוא לומד את החלקים שקשור לסיטרי תוירו. פירוש הדבר שבא משה רבינו ואמר, מי שלא יכול לקיים גוף ותוירו, גם אין לו את הבניין של סיטרי תוירו. כי ברגע שיש לך את הגוף, יש לך גם את הנשמה. אתה דורש אדם כי ימות באוהל, הכוונה לימות פיזית, אתה יכול גם לדרוש ממית עצמו בעולה של תורה. כי שני הדרשות האלה מחוברים ביחד. עד כאן דברי הארי הקדוש, כפי שמביא אותם הבאר משה מאוז'רוב.
עם אלה הדברים, אני רק רוצה ללכת לעוד משל אחד, ולהגיע לסיכום הדברים וללמוד כאן נושא מעניין. בספר בן איש חי, בן איש חי של הבן איש חי, הוא כותב דבר נפלא. הוא כותב, הוויכוח בין מוישה רבנו למלאכי השרת, התורה תישאר אצלהם, לא תישאר אצלהם. הוא מביא משל יפה. הוא אומר, היה אבא אחד, אני פשוט קצת נותן לזה יותר צבע, כי הוא מדבר בדורו של הבן איש חי. הוא אומר, היה אבא אחד, היה גר בהודו. הודו, זה היום תעשיית הילומים מספר אחד בעולם, נמצא בהודו. שם נמצא, פעם היה ארץ ישראל, היום זה עבר להודו. בקיצור, יהודי אחד הלך לגור בהודו, יש שם כמה וכמה יהודים. בית חבד הידוע שם עושה פעילות. בקיצור, נסע להודו. ברוך השם עשה חיל במפורת יוסף, הצליח מאוד, שגשג, נסע סוכן, מוכר. תעניה, ברוך השם, עשיר מופלג, עשיר מופלג. יש לו כאן בארץ שני ילדים, אחד קוראים לו משה, השני קוראים לו דוד, משה הבכור, עובד בבורסה, אבל לא הולך לו. מה נוחר קצת, אבל לא... בבורסה מאוד קשה פה היום, כאן לא הולך לו. מצד שני, יש לו בן דוד, בן קטן, אברך, לומד בכולל, ברוך השם, מצליח, ואבא מדי פעם שולח לו כמה לירות, עוזר לו, ברוך השם. יום אחד, שולח הבן הזה, היה לו מן מארץ, הודעה לאבא שלו, אומר, אבא, המצב דפוק, אם אתה יכול קצת לעזור לי. אומר לאבא, בסדר, אני אעזור לך בעזרת השם. שלח לו מכתב, אל תדאג, בקרוב אני אשלח לך חבילה. טוב, בראבו. חולפים כמה חודשים, יום אחד דופק מישהו בדלת, אומר, שלום, שלום, שלום. הוא דופק בדלת, שני האחים גרים כאחד קומה מעל השני, דופק בדלת של הילד הקטן, דוד, אומר, שלום, אתה הבן של זה מעולה, מהודו? הוא אומר, כן, נכון. הוא אומר, תראה, אבא שלך שלח לך חבילה. חבילה? אבא שלי שלח חבילה. איזה חבילה? הוא אומר, לא יודע, כך חבילה, כתוב בנכבוד זה וזה, אתם גרים פה, האחים זה וזה. כן, בבקשה. תחתום לי שקיבלת. חותם שקיבל, אבא. פותח את השקית, יש בשקית, יש חליפה. חליפה ומכנס. אבא שלח מהודו חליפה ומכנס, חסר פה בגיר. מה חסר פה? מהודו? חליפה ומכנס? מה קרה? עולה לאח שלו למעלה, אומר, משה, אבא שלח חליפה. מה זה? אומר, אבא לא שולח חליפה. אבא כתב לי שהוא עתיד לשלוח סחורה, צריך קצת לפתוח את, את הפנסים. זה כנראה נמצא באיזשהו מקום במכנס. צריך לחפש, אבא לא שולח חליפה, למה לא חסר פה חליפות? טוב. מתחילים לפתוח את התפרים, פיצור מצאו בתוך הבטנה של המכנס, מצאו שם ילומים, בן פורת יוסף, 20 ילומים, כל ילום, איך, CCCD, איך קוראים למספרים, אה? קרת של איזה זה, איך קוראים? כחול לבן, לא, זה לא צבע. יש CCC משהו ככה. בקיצור, שלחו ילומים, כל ילום $10,000. נקי, בלי נקודות, הכל בסדר, בלי... עם פיתם, הכל בסדר גמור. יהלום יפה. 20 יהלומים, $10,000, $200,000, מאים מסתכלים בלופו, אחד, איזה יהלומים, משהו, בומבה. קיצר, אומר האח משה לדוד, אומר, תודה רבה לך שלקחת את החבילה, זה שלי. אלו, מה? שלך, אומר, למה שלך? הוא אומר, כי זה שלי. אני עובד ביהלומים, שייך ילומים, גם אבא שלח לי מכתב, שעוד כמה זמן הוא ישלח לי חבילה. זה שלי. אומר, לא, זה לא שלך. זה שלי. אומר, למה שלך? אומר, למה זה שלך? אומר, למה שלך? טוב, ויכוח שלך, שלך, בוא נלך לרב, יגיד של מי זה. יופי, באים לרב, אומר, מה היה? מספרים לאבא שלה חליפה, והחליפה הזאת, אומר, יש שם ילומים, אני אומר, זה שלי, אומר, זה שלו. נו מה? למי זה שייך? הוא יש לו מכתב, אבא אמר, שלח לו חבילה. אומר, הבן, אבא לא כתב לי, אבל אבא תמיד היה שולח לי, הנה, הגיע לפני החגים, שלח לי ילומים. קיצור, הבן אומר, זה אומר שלי, יש לי מכתב, זה אומר לא, אי אפשר לשאול את האבא. בא הבן הקטן ואומר, כבוד הרב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אח שלי 1.90 מטר. 1.60 מטר גובה. עולה חליפה 64 לונג. אקסטרה, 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 אקסטרה לארג'. זו המידה שלו. 64 לונג. אני 1.60 מטר, הולך 46 שורט. זו המידה שלי. כבוד הרב יפתח עסקית, יסתכל מה פה למטה בתווית, מה המידה. אם 64 לונג, זה של אחי משה. אם 46 שורט, זה שלי, נכון או לא? אומר הרב, אתה צודק. מוציאים מהניילון. בודקים, 46 שורט. אז למי שייך את זה? לדוד או למשה? בטח לדוד. אומר, הוא קטן, מגיע לו החליפה. אומר הבן איש חי,
היה כאן ויכוח למי שייך התורה. בא מלאכים אמרו שלנו, תנה אותך על השמיים. בא מוישה רבנו אומר, רבותיי, נכון, שלכם ילומים, אבא הבטיח לכם, אתם כבר 26 דורות, 970, הכל נכון. רבותיי, בוא נראה החליפה למי מתאים. בוא נראה. כתוב, כבד אביך ואת אמך, החליפה שלך לא מתאים לך. כתוב בתורה, לא תישא השם, אתם יכולים להישבע, גם המכנס לא טוב לך. כתוב בתורה, אומר, גם הווסט לא טוב לך. שום דבר לא מתאים, אז תלכו לחיים טובים מול שלום. למי הוא נתן את זה? למי שמתאים לו, החליפה, אומר הבן איש חי. אז החליפה לא מתאימה לכם. לא מתאימה לכם, תלכו לחיים טובים מול שלום. דברי הבן איש חי, תשובה נוספת. אני רוצה ללכת לתשובה נוספת של היערות דבש. זה המשל של הבן איש חי? בן איש חי, כן. אומר הספר יערות דבש, דבר נפלא. רבותיי, היערות דבש הולך בקו אחר לגמרי, ומסביר את העניין במבט אחר. אומר הבן אישך, אני בכלל לא מבין את הוויכוח. מה הוויכוח פה? המלאכים מבקשים, מה לילוד אישה בינינו? שוב פעם, אותה שאלה, מה הם לא ידעו? הם ידעו שמשה רבינו בא לקבל את התורה, מה השאלה הזאת? חוץ מזה הוא אומר, אמר קדוש ברוך הוא, אמרו המלאכים, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך 974 דורות, ומה זה משנה אם זה גנוז או לא גנוז, ומה זה בדיוק נפקמינה? שאלה נוספת הוא אומר, אני לא מבין מה הולך כאן. בשעה שמשה רבינו עולה עם תשובה, מה כתוב בתורה? כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. במצרים הייתם? לפרעה השתעבדתם? שואל הערות דבש, מה זה התשובה הזאת? מה התשובה? אנוכי השם אלוקיך, לפרעה הייתם? מה התשובה? אומר הערות דבש, דבר יפה מאוד. הוויכוח לא היה עם המלאכים ממוישה לגבי התורה. הם ידעו שהתורה שייכת לעם ישראל, לא היה להם צל של ספק. לא מתאים להם, כתוב בתורה כבד אביך ואת אמך, כתוב לא תישא, כתוב זכור את יום השבת לקדשו, כתוב לא תרצח ולא תנהג, לא שייך למלאכים, לא שייך. מה הייתה הוויכוח בין המלאכים לבין מוישה רבינו? אומר היערות דבש, היה ויכוח בין מוישה רבינו למלאכים. מה? המלאכים פנו לקדוש ברוך הוא ואמרו, מה? ילוד אישה בינינו? 26 דורות אנחנו עושים לך שליחויות. 26 דורות. שצריכים שליחות ללכת לנוח, אנחנו הולכים, ולפרוי אנחנו הולכים, והולכים לאברום אבינו וליצחק אבינו ולעקדה, אנחנו בסדר גמור עד עכשיו, עושים לך שליחויות יוצא מן הכלל. באים לתת תורה לעם ישראל, אתה נותן לילוד אישה לעלות למרום? למה? אתה לא יכול להשתמש בנו? אתה לא יכול להשתמש במלאכי השרת? מה מונח כאן? אתה הולך ומה? נותן את השליחות הזאת למוישה רבינו? למה אתה לא לוקח את מיכאל? אומר מיכאל, בבקשה, תרד למטה, תיקן את התורה למוישה רבנו, שיעביר אותה לעם ישראל. למה אנחנו טובים לך בכל דבר? בכל דבר אנחנו טובים. שמגיעים לנושא הזה של נתינת התורה, אנחנו לא טובים? משה רבנו צריך לעלות את המרום לקבל את התורה? מה לילוד אישה בינינו, אומרים המלאכים? אנחנו פקועים מזה. למה לא נתת את התורה למלאך שייתן לנו? עד עכשיו היינו בסדר? 26 דורות אנחנו משמשים אותך במרום, הכל בסדר, עכשיו פתאום אתה בא לתת את התורה לילוד אישה, למה אנחנו לא בסדר? שאלת מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא. מה התשובה? מה התשובה? אומר היערות והתשובה נפלאה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, דבר ראשון אתם צריכים לדעת, מוישה רבינו הוא לא שליח. הוא לא שליח. אתה צריך לתת לו שליח כדי שייתן את התורה. מוישה רבינו אמור לקבל את התורה כי התורה שלו. למה התורה שלו? כי הגמרא מסכת נדרים אומרת, הגמרא לא ניתנה תורה אלא למוישה רבינו. ומוישה רבינו נהג בטובת העין, אומרת הגמרא בנדרים, הוא מסר אותה לעם ישראל. אז אומר, אז זה לא שליח. הוא בא לקבל את התורה כי זה בשבילו. הוא לא שליח. מה אתם שואלים? בחרתם בשליח בן אדם, הוא לא שליח. זה הוא בעצמו. הוא בעצמו אמור לקבל את התורה. אומר היערות דבש, אמרו לו המלאכים, ריבונו של עולם, עם מלך, נותן למישהו מתנה. מלך נותן לו מתנה. כמה עולה הכוס הזה? כוס הזה חד פעמי כמה עולה? 10 אגורות? 10 אגורות? אגורה! אגורה זה עולה. בראבו, לא מדבר על קרטון. אתה רואה? זה פלסטיק כזה. קרטון אולי עולה 10 אגורות. זה הפלסטיק הזה הולך 4 חבילות ב-10 שקל, לא? לא, וכמה יש בחבילה? 100, לא 100, 100 יש? 50. בקיצור, לא משנה, כמה זה עולה אגורה? 5 אגורות, לארג'ים, ברוך השם. עם השתייה אולי 5 אגורות, טוב. בקיצור, עולה. אם אתה מקבל את זה מתנה מהמלך, אתה בא למלך, אתה פוגש אותה ברחוב, אומר, אין לי מה לתת לך, קח את זה, כותב, לוקח את, כותב, ג'ורג' השלישי. חותם. בראבו, כמה שווה הכוס הזה?
אתה שם אותו בויטרינה, שם שתי מצלמות עם שני צלפים. שומרים על הכוס, כוס בחתימה של המלך, וואו, הנה כוס. אומר היערות דבש, אתה לוקח את הדבר הכי פחות, עם חתימה של המלך, זה הדבר הכי יקר שבעולם. אומר היערות דבש, אמרו מלאכי השרת, ריבונו של עולם, אם היית נותן לעם ישראל דבר שעולה גרוש, אתה צריך לתת להם את זה באופן ישיר, למה? זה לא שווה כלום, לפחות אבל המלך נתן להם את זה מה שנקרא, נתן ביד שלו, מהיד שלו ליד שלהם, למה? זה לא שווה גרוש, אבל זה שהמלך נתן וחתם על זה, ג'ורג' השלישי, זה שווה משהו. אבל אם המלך שולח וחד מתנה, שולח כתר עם ילומים, הוא צריך לתת את זה? אתה שם כתר עם ילומים, הוא צריך לשלוח, המלך צריך לתת את זה? היית שולח מלאך, זה גם מספיק. אמרו המלאכים ריבונו שלם, תורה? זה לא מה שנקרא את זה מתנה קטנה. חמודה גנוזה שגנוזה אצלך 974 דורות קודם. זה דבר הכי יקר שיש בעולם, את זה אתה הולך לתת לעם ישראל, במה? לקחת בן אדם שליח? אמר להם קושר, זה לא שליח, הוא מקבל את התורה האורגינל. אבל למה המלאכים נפגעו? למה נפגעו? מה פתאום? תשתמש בנו! אמר להם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, וזו התשובה שמשה רבנו ענה להם, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, שאם הייתם מקבלים את זה ממלאך, היינו נעלבים. למה? כי אתם חושבים שנתינה ממלאך נותנת כבוד לעם ישראל. למה? כי מעלת המלאך היא גדולה ממעלת בן אדם. אז שולחים שר בכיר מהשמיים לתת את התורה לעם ישראל. ותראה, המלך נתן כתר, נתן את זה לעם ישראל. אמר למשה רבינו, רבותיי, זה לא נכון. כי מעלת האדם גדולה על מעלת המלאכים. מאיפה אני יודע? כתוב בתורה, נויכי השם אלוהיכו אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. לפרעה השתעבדתם, במצרים הייתם. מה התשובה? מה התשובה? אומר היערות דבש, אמר להם משה רבנו, תגידו, למה הקדוש ברוך הוא לא שלח את המשחית במכת חושך, במכת בכורות? מי הלך? אני ולא מלאך, אני ולא השליח, אני הוא ולא אחר. למה הוא לא שלח מלאכים? מה התשובה? כותב הזוהר, כותב הארי הקדוש, אם מלאכים היו יורדים למטה, היו נטמעים בזוהמה של מצרים ולא היו יכולים לצאת. אומר משה רבינו, מלאכים לא יורדים למצרים כי יכולים להיטמע, ואנחנו היינו במצרים ויצאנו משם. אומר משה רבינו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם, הוא לא נתן למלאך לרדת. למי הוא נתן להיות שם במצרים? להיד הלך שלו, היהודים שלו היו שם, אז מי יותר גדול? אתם יותר גדולים או אנחנו יותר גדולים? אומר משה רבינו, אם ככה, אם הוא היה שולח איתכם את התורה, זה היה פגיעה. למה פגיעה? ואתם חושבים שאתם המלאכים גדולים מבני אדם? התשובה היא לא, אנחנו גדולים ממכם. ולכן בא מוישה רבינו בכבודו ועצמו לקבל את התורה מידיו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי מוישה רבינו מקבל את התורה לא בתור שליח, אבל מוישה רבינו אומר, גם אם הייתי שליח, המעלה של שליח יותר גדולה מאשר המעלה של מלאך, כי המעלה שלנו יותר גדולה. עד כאן יערות דבש, חלק א' דרוש תדבר. יש עוד כמה תשובות, נשאיר את זה אולי לשבוע הבא, אני רק רוצה לסיים ברעיון נפלא. ראיתי היום בסייעתא דשמיא בספר שנקרא אימרי יוסף. אימרי יוסף זה ספר של הרבי מספינקה. הרבי מספינקה בפסוק בפרשה והר סיני עשן כולו, אומר הרבי מספינקה, שמעתי מאדוני מוירי ורבי. אני חושב שהוא היה תלמיד של הרבי מזידיצ'ויב, אבל אני לא בטוח. אני לא בטוח, יש פה מישהו מספינקה? אני חושב שהוא תלמיד של הזידית שויבר. בקיצור, האמרי יוסף כותב שמה, והדברים מפורסמים, זה לא חידוש, זה כתוב בזוהר. זוהר פרשת השבוע, כותב הזוהר, והר סיני אשן כולו, אשן ראשי תיבות, עולם, שנה, נפש. זה אשן. פירוש דבר, אומר הזוהר, בכל דבר יש לך עולם, עולם זה מקום, שנה זה זמן, ונפש זה האדם. אומר הזוהר, אני אביא דוגמה של הזוהר, יש מקום מסוים ששם מתאחדים שלושת הדברים. העולם, השנה, הנפש מתאחדים בדיוק דבר אחד. איפה? ביום הכיפורים נכנס האיש הקדוש ביותר, במקום הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר. זאת אומרת, נכנס ביום כיפור, הכהן הגדול לקודש הקודשים. ומה הוא עושה שם? הוא בא עם קו ומחתה ושם את הגחלים, את התורת על הגחלים, ומה נהיה שם? אשן. אשן, מתמלא אשן. מה זה השן? עולם, שנה, נפש, שם מתחברים. האיש הקדוש ביותר, הכהן הגדול, במקום הקדוש ביותר, קודש הקודשים, ביום הקדוש ביותר. עולם,
מקום, בית המקדש, שנה יום הכיפורים, נפש הכהן הגדול. זה המושג של השם. כך אומר הזוהר הקדוש בפרשת השבוע. אומר האמרי יוסף, אמר לי הרבה שלי, שיש עולם שנה נפש במהלך התקופות בשנה. למשל, הרבה שלו הביא לו דוגמה. למשל, שבוע שעבר, קריאס ים סוף. קריאס ים סוף מתי היה? מתי היה בשנה? כפי של פסח, חף א' בחודש ניסן. אבל אנחנו קראנו את זה מתי? שבוע שעבר, שבת שעברה קראנו את זה. אומרת הגמרא מסכת ברכות, אז רואה את המקום שעברו בו עם ישראל, קריאת ים סוף, מברר, ברוך שעשה נס לאבותינו. מברר ברכה, איפה זה, איפה זה, יש דיון שלם, ראיתי שהרב גינחובסקי, זכר צדיק לברכה, דן מה קורה אם אדם נוסע במטוס ורואה את כל המקום של ים סוף, אם יכול לברך, כי צריך לראות את המקום שהם עברו בו, מי יודע איפה הם עברו? כך אומרת הגמרא. אמר לו הרבה שלו, זה עולם. עולם זה המקום, המקום שבו עם ישראל עבר. שנה, בזמן מתי הם עברו? בשביל של פסח. בנפש, זה בזמן שקוראים בתורה פרשת בשלח. זאת אומרת, אמר לו הרבה שלו, עולם שנה נפש יכול לא להיות במקום אחד, כמו שכותב הזוהר. ביום הכיפורים, האיש הקדוש זה ישן. יש מושג של עולם שנה נפש שמתחלק לשלושה תקופות. עולם זה המקום, שם עברו את הים סוף. בשנה זה שביל של פסח, ובנפש זה שקוראים בתורה קריאת ים סוף. אמר לו הרבה שלו, אותו דבר גם מעמד הר סיני. מי שרואה את הר סיני רואה עולם. זה המקום. בזמן זה חג השבועות. בנפש זה פרשת השבוע, קוראים בתורה. מה עם הר סיני? אז הנפש, זה... אמר לי הרבה, שהנפש יותר גדול מהזמן. זאת אומרת שקוראים בתורה פרשת קריאת ים סוף, פרשת בשלח, זה יותר גדול מאשר שקוראים את זה בשביעי של פסח. שקוראים בתורה קריאת התורה בשבת קודש בעזרת השם, יקראו על התורה, זה יותר גדול, זה יותר גדול מקריאת התורה של חג השבועות. ככה אמר לו הרבה שלו. עד כאן שמעתי מהדויני מוירי ורבי, כך הוא כותב. מכאן הוא מביא את הראיה שלו. ואמרתי להביא ראיה למורי ורבי. מה הראיה? השבת אנחנו נפטיר הפטרה מאיזה ספר? ישעיהו, יופי. בחג השבועות מה מפטירים? יחזקאל, יופי. שני הנביאים האלה ראו את המרכבה. שני הנביאים ראו את המרכבה, שניהם מדברים על המרכבה. שניהם מדברים. ישעיהו יותר בקי, כי אתה אומר את זה, אתה ער. בחג השבועות אתה קורא את זה אחרי לילה שלום שאתה ער. יש לך הזדמנות, אתה נכנס למראה הנבואה של הנביא יחזקאל, ואתה מתעורר בהזכרת נשמות. אתה לא כל כך מתמצא מה נעשה שם. רק מי שמכין את עצמו קודם, הוא נשאר לעמוד. קיצור, לפעמים אתה מסתרף למחזה הנבואה עם המלאכים ביחד. טוב, מה שנוגע אלינו, חג השבועות אתה קורא ספר יחזקאל. אומר יחזקאל הנביא, ראיתי את הקדוש ברוך הוא, יושב על כיסא רם ונישא, ומה ראיתי שם? והיא בשלושים שנה עברי רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב, ומתוכה קן החשמל וראה פני אדם ופני אריאל, ימין לארבעתם ופני השמאל ושמאל לארבעתם ופני נשר. פסוקים על גבי פסוקים, איך נראית המרכבה של הקדוש ברוך הוא. פסוקים! לא יודע להגיד לכם, 20 פסוקים, 30 פסוקים, מדבר מה הוא ראה. ישעיה הנובי, הפטרה של פרשת השבוע, זה הכל ארבע פסוקים. אומר את פסוק, בשנת מות המלך עוזיהו, והרי את השם יושב על כיסא רם ונישא, ושולם מלאים את ההיכל, שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגלה, בשתיים יופף, וקרא זה זה ואמר, קדוש, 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 השם צבקות מלוא כל הארץ כבודו, וינוע אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן. זהו נגמר הסיפור, זה כל המחזה. שואלת הגמרא, איך יכול להיות? הנביא ישעיהו היה לפני יחזקאל הנביא. היה לפני יחזקאל הנביא. הוא הראשון שרואה את המרכבה. מה הוא צריך להגיד? ראיתי בקרב שמש ואבי אריה ונשר, וראיתי מפול ושמאל וימינה וחשמל, ו... לא. הוא אומר, ראיתי, היה מלאכים, כנפיים, שש כנפיים לאחד, קראו קדוש קדוש, התמלא עשן. יחזקאל הנביא, תראה מה אומר, ראיתי ענן כבר, וראיתי וזה ומלאך, ויש לו אריה מכאן ושור מכאן, ואדם, הוא מדבר בהרחבה וחשמל וזיקים ועולים ויורדים. למה? עד הרבה, ישעיהו הראשון שראה את המרכבה. הוא היה צריך להעריך בזה הרבה יותר. יחזקאל מעריך בזה יותר. מי שואל את זה? מה? הגמרא שואלת את זה. איפה הגמרא?
מסכת חגיגה, דף י"ג עמוד ב', שואלת הגמרא, מה זה? אומר רובה, תירוץ של רובה, כל שראה יחזקאל ראה ישעיה. הם ראו אותו דבר, זה לא ראו שני דברים שונים, הם ראו. ולמה יחזקאל כל כך מרחיב וישעיהו כל כך מקצר? אומרת הגמרא, לפי שישעיהו הוא בן עיר, ואילו יחזקאל הוא בן כפר. כפר, אתה יודע, כפרי מגיע פעם ראשונה לעיר? ראיתי אוטו, עושה עם, נוסע אמברקס, מצפצפים, מטוס, עושה רכבת, שיקי שיקי, ונוסע. פעם ראשונה שהוא מגיע לעיר, עושה אטרקציה. סיפר לי השבוע, אחד מישהו שעשה פעם ראשונה לחוץ לארץ. זאת אומרת, נוסעים מעל העננים ורואים. גיזר אומר, אחד ישב לי, אני אומר, תראה, רואים פה עננים. תן לי לישון, עזוב אותי, בבל את המוח. מה, הוא רואה את העננים כל שבוע, אז מה, חייך, עננים? פעם ראשונה הוא ראה עננים, וסיצה סמכתך, אומר, הוא ראה משהו, וזה רוקד גם, מקיצור, עננים מרוקדים, הוא היה בלחץ, הוא אומר, ככל שזה רוקד, אני חורף יותר טוב, תן לזה לרקוד, הוא אומר, מה אתה מאיר אותי? אומר, למה? אחד שזה פעם ראשונה, זה אטרקציה בשבילו, אומרת הגמרא. אז מה, יחזקאל הנביא דומה למה? לבן כפר. למה? אומר המהרש"א, הוא גר בענתות. אם הוא גר בענתות, אז הוא לא היה בן עיר, אז הוא לא רואה מלאכים באים, הוא לא רואה כרכרות, הוא לא עושה מזה רעש גדול. אומר המהרש"א, מלכותא דשמיא, כן מלכותא דארעא. מלכותא דארעא, יש כרכרה נוסעת, ויש מלאכים ובאים, וסוסים, וזה וזה, מצביעים, וסיפור, אז יש מזה חגיגה. אחד שמסתובב בעיר ועוד גר בירושלים, כמו ישעיהו הנביא, אז הוא רואה את המלאכים באים כל יום, אז הוא רואה את הצרמוניה כל יום. אז הוא רואה את זה, אז הוא לא מתרגש מזה. כמובן, הוא ראה את מראות הנבואה, היה בן עיר. אז הוא כותב, ראיתי כנפיים, שש כנפיים לאחד, שתיים יחסי פניו, שתיים יחסי רגליו, קדוש קדוש, אמר את הדברים. יחזקאל הנביא דומה לבן כפר, אומרת הגמרא. התרגש כל כך, אומר, אתה יודע מה ראיתי כאן? רבותיי, אם ככה יוצא, איזה נבואה יותר גדולה? אם ישעיהו בן עיר, ויחזקאל הוא בן כפר, מי יותר חשוב? ישעיהו הנביא. אומר הרבי, אמרי יוסף, אם ככה, תראה שההפטרה של פרשה סיטרו היא יותר גדולה מההפטרה של פרשס חג השבועות, כי בחג השבועות מפטירים ביחזקאל, שמה הוא? בן כפר. ופרשה סיטרו, מה מפטירים? מה מפטירים? הספר ישעיהו, בן עיר. אז ללמד לך שמה יותר חשוב? ההפטרה של ישעיהו בפרשה סיטרו יותר חשוב. פירוש הדבר שהנפש, כמו שכותם הארי הקדוש, אומר שהזוהר, יש לך עולם שנה נפש, מבחינת השנה זה חג השבועות, מבחינת הנפש זה מתי? בשבת זו שקוראים בתורה פרשה סיטרו, יוצא שהנפש יותר גדול מאשר הזמן. אז אם ככה, הקריאה של פרשת השבוע יותר גדולה. ככה מביא האמרי יוסף ראיה לרבי שלו. לא, אחר הדברים האלה בסייעתא דשמיא, אני רוצה להוסיף על זה דבר אחד. במדרש רבה כתוב שבשעה שיצאו ישראל ממצרים, היו רובם בעלי מומין. רוב האנשים היו בעלי מומין. למה? אומר המדרש, מפני שהיו יגעים בטיט ובלבנים. עסקו בטיט ובלבנים, היו, אחד נפל לו בלוק מלמעלה, נפל לאוזן, אחד נשבר היד, אחד הרגל. השם ירחם, בנאים. עבדו עם דיסקים, צ'יט, חתך את האצבע, כן, צור, סיפורים. כולם היו, רובם היו בעלי מומים. כך אומר המדרש. כיוון שבאו למדבר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, מה? כך הוא כבודו של תוירו, אני אתן לו לבעלי מומים? זה בלי רגל, הוא בלי יד, זה בלי עין, זה לא שומע, הוא ככה, זה מה? מה, זה נתן מתן תורה לנכים? מה זה הדבר הזה? לא מתאים, אלא מה? אמתין עד שיעמדו אחרים, אני חכה שהם ימותו, ואז יימדו אחרים. מה פתאום? חכה מתן תורה כשיש נכים? מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא למלוכים, תרדו אצל עם ישראל ותרפאו אותם, וכולם נרפאו. שנאמר, ויעמדו מרחוק, מי שלא היה לו רגליים עמד. כתוב, ויראו, ראו, כולם ראו, גם העברים. וישמעו, כולם שמעו, אומרים חז"ל, הכל הסתדר, כולם היו בריאים בסייעתא דשמיא. פיין. אומר הישמח מוישה בפרשת תזריע, שייתכן שמי שנרפא זה רק מי שיכול לעמוד. מי שנולד כתינוק עם בעל מום, הוא לא נרפא. רק אלה שצריכים לעמוד, לקבל, כך אומר הישמח מוישה מאויל. אומר, רק הם נרפאו, כך הוא אומר. בא אמרי אמס לרבלי בעלי איגר בפרשס איתרו, ישנה תף רי של המדלת. כותב כך, אני אקריא את הלשון. בהשבת הזה, שבת איתרו, שאמרנו מה שאומר אמרי יוסף בשם הרבי שלו, שהנפש יותר גדול מהעולם, יותר גדול מהזמן. בהשבת הזה נפתח מקור הרפואה בשלמות כמו שהיה במתנתרא, שנרפאו כולם.
ונתחדשו כבראשית הבריאה שלא כדרך רפואת הטבע. כי על פי דרך הטבע אין מועיל לרפואה רק לאדם שנחלש כוחו מחמת מכה או חולי. אבל חיסרון עבר? מי יכול לרפות חיסרון עבר? רחמנא ליצלן, אחד הלך לו רגל, אתה יכול לרפות את העבר? לא יכול. וגם אם יעשו לו עבר אחרת, כתבנית העבר הנחסר, לא בשום רצים לו פרוטזה. נו, הפרוטזה חיה. זה אתה יכול לעשות מזה רגל קרושה. מה אתה יכול לעשות מזה? שום דבר, מה זה שום דבר? אתה יכול לעשות מזה חיות? אין בזה חיות. אלא מה? הוא אומר, גם אם חסר, לא יכול להיות כלום. אבל משעת מתן תורה, אומר רב לייב הלייגר, נתרפו כולם, גם משעה לו חיסרון עבר. כי בראשית הבריאה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, מאין ליש. ממילא אומר רב לייב הלייגר, השבת הזאת היא השבת שאדם יכול להשיג בריאות איתנה בדיוק כמו מעמד הר סיני. ולכן, אדם שידע שבשעה שקוראים בתורה את פרשת מים עד הר סיני, אם הוא יודע שיש חולה, הוא מכיר חולים, הוא יודע שיש חולה, בתי החולים מלאים רחמו לליטן, עם חולים השם ירחם. תכוונו עליהם שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלח רפואה שלמה לכל החולים, ונזכה בקרוב ממש לראות בביאת גואל צדק במהרה ימינו אמן.